בוקר טוב. אנחנו ממשיכים בסדר, למרות שהמצב סביבנו רועש ורוגש בדרום ובצפון, גם במרכז וגם בממשלה וגם בכנסת. בכל אופן, כרגע כשלנו, אנחנו לא מגויסים ולא זה, אלה מפני שהם צעירים מדי ואלה מפני שהם מבוגרים מדי, לא מגויסים. אז כרגע אנחנו מכוונים את הלימוד, חוזרים לסדר של הלימוד. לכאורה איך אפשר להתרכז בשעה קשה כזאת, אבל זה בדיוק הנקודה שצריך לרכז את הכוחות ובאמת להשתדל כן ללמוד. דיברתי על זה גם בפתיחה ביום ראשון, וגם זה לנצל את הזמן ולהקדיש. עם ישראל במצב מאוד מאוד לא פשוט. היום צריך לבקר, הגוי הזה צריך לבקר בארצנו הקדושה, והוא בא להטיל כמובן מגבלות ולא לעשות את זה ולא לעשות את זה. ולצערנו גורמים בממשלה נענים ונכנעים לתכתיבים שלו, אז גם לזה צריך את כוח התורה. השם עוז לעמו ייתן ואין עוז אלא תורה. השם יברך את עמו בשלום, ונגביר אנחנו את התורה. זה אולי יגביר גם את העוז אצל מקבלי ההחלטות, שבעזרת השם יקבלו את ההחלטות הנדרשות וידעו לעשות מה שצריך. כן, נתחיל סימן קוף צד יתת. אומר הטור, שמש שאכל כזית מזרעים עליו, והקוטי הוא שומרוני. קוטים שומרונים, אם חבר מזמנים עליו, ורב אלפס כתב, והעידנה הם עובדי גילולים גמורים, ואיזה אין מזמנים עליהם. אז הם כן, פשוט קוטי, לא שייך, שמש יותר שייך, אבל אין לנו בזמן הזה כל כך דין שמש, כי גם ברור שהשמש אוכל איתנו וסועד איתנו, זה לא איזה מישהו זר. הדיון הוא על שמש, הוא יוצא ונכנס, אין לו קביעות, אבל מכל מקום לדידן מזמנים על כולם. ממשיך הטור, וגם השכנה ערוך כותב כך, נראה את מה לשון השכן ערוך, קוף צד יתת. השמש שאכל כזית מזמנים עליו, קוטי בזמן הזה, הוא כבד עבוד הרב, מזמנים עליו, כן. עם הארץ, עם הארץ, דיון מהגמרה. אמרו, אתה לא נהיה לוחים, אין לכם, הכל נהיה מגרור. כותב הטור, עם הארץ, תניה, עם הארץ אין מזמנים עליו, זה ברייתא בברכות. עם הארץ הם מזמנים עליו, והעידנה אומר לי שמזמנים עם עמי הארץ, כדי שלא יהיה כל אחד בונה במה לעצמו. פירוש, אם היו פורשים מהם, היו גם הם פורשים מן הציבור לגמרי. וכן כתב רבנו חננאל, העידנה רגילים לזמן אפילו על עם הארץ גמור. גם השולחן ערוך מביא את הדין הזה, שוב, עם הארץ גמור, מזמנים עליו בזמן הזה. מאיר פה המשנה ברורה והביאור הלכה, ביאור הלכה ארוך, בעצם תמיהה גדולה. עם הארץ אין מזמנים עליו. סך הכל להגיד שאכלנו משלו עם עם הארץ, אין מזמנים עליו. מה הדין במניין למשל? צירוף למניין, האם שמענו איזושהי מגבלה לא לצרף עם הארץ למניין, לתפילות? לא שמענו מגבלה כזאת. אז מדוע בכלל יש מגבלה כזאת, והפוסקים דוחים, אומרים שבימינו כן מצרפים עם הארץ. מדוע יש מגבלה? יש פה ביאור הלכה ארוך שמדבר גם על איזה עם הארץ, כי בגמרא, כשהגמרא מדברת על עם הארץ, קרה ושנה ולא שימש תלמיד חכמים, הרי זה עם הארץ. מי שאין לו תפילין בזה, מי שאין לו מזוזה, מי שאין לו כל מיני דעות שם בגמרא בברכות, ממזיין עמוד ב', מי שיהיה זריז יגיע לגמרא הזאת ויראה. ויש שם הגדרות של עם הארץ, אז זה לכאורה זה אותם הגדרות של הגמרא, שעם הארץ הם מזמנים עליו. אז המשנה ברורה אומר, בגמרא אמרינן אפילו קרה ושנה ולא שימש תלמידי חכמים. דיינו להבין טעמי המשניות, להקשות ולפרק, אין מזמנים עליו. ולכן אומר הטוב, השולחן ערוך, אפילו עם הארץ גמור, שאין בו מקרא ומשנה, מזמנים עליו בזמן הזה, שאם היו פורשים מהם, היו גם הם פורשים מן הציבור לגמרי. אבל מאיר המשנה ברורה, אם אינו מקיים מצוות התורה בדבר המפורסם בכל ישראל, אינו קורא קריאת שמע שחרית וערבית, יש אומרים שאף על פי כן מזמנים עליו, ודעת מגן אברהם שאין מזמנים עליו כי כל ישראל. עכשיו, מה, כפי שאני אומר, הוא אומר הביאור הלכה, אחרי דיון בדיוק על אם עובר הרבה עבירות, עבר פעם אחת, מקשה מסוף הסימן, בסוף הסימן כתוב, מי שנידעו על עבירה בזמן שהותר, אין מזמנים עליו. מי שנידעו על עבירה,
אין זמני עליו. זאת אומרת, עם הארץ שעובר עבירה, לכאורה כן אפשר לזמן עליו, כי לא נדעו מתי לא מזמנים עליו, אם נדעו אותו. אז ברור הלכה עוסק בתירוצים, הדיונים לא כך חשובים לנו, כי בימינו, אני אומר, מזמנים על כולם, אין שאלה. אבל שהמשנה ברורה רק מאיר, אני יודעתי נראה לעניין שאר דברים שבקדושה, כגון לעניין קריאת התורה ונשיאת כפיים או שאלה דברים שבקדושה, לצריך עשרה, ודאי אפילו עבר על כמה עבירות לתיאבון, כל זמן שלא נדעו, נמנע למניין עשרה. דרך הכי מרשמה מסתימה אתה מחבר וכולי. ואחה, לעניין זימון, מסתברה שאפילו עבר עבירה אחת בפרסת במזיד, כגון שאכל חזיר או נבלה או טרפה, שהוא דבר מפורסם בישראל לאיסור, אין מזמנים עליו. אז לצרף למניין אפשר, אבל לא מזמנים עליו, לטעם. לעניין זימונו, שחיובו בא על ידי שמתחילה התחברו יחד לאכילה, בשביל זה צריך גם כן אחר כך להתחבר ולברר להשם יתברר על אכילה שאכלו. זאת אומרת, הזימון לא מתחיל מהזימון, הזימון מתחיל מההתחברות, אבל מתחבר, סליחה, אדם אוכל נבלות וטרפות, אפילו אוכל פעם אחת, שוב, במזיד אכל נבלות וטרפות, האם אני רוצה לשבת איתו בשולחן אחד ולאכול איתו? לא רוצה. אם אני לא רוצה לאכול איתו, ממילא אני לא מצטרף איתו לסעודה כדי לזמן עליו. אז לעניין זה, הזימון הרבה יותר חמור מאשר צירוף למניין. צירוף למניין זה רק ברגע זה הוא מצטרף למניין, לא צריך הקדמה. כאן צריך הקדמה, עוד פעם אני קורא בלשון הביאור הלכה, הטעם, דניין זימון הוא שחיובו בא, שמתחילה התחברו יחד לאכילה. ובשביל זה צריך רק כך להתחבר ולברר השם יתברך על אכילה הזו שאכלו. ועל זה איתה במשנה, אז אם עם הארץ, זה לא במשנה, זה בברייתא, איתה בארץ, אין מזמנים עליו, היינו, עבור שפשע, שלא למד, לכך אין להתחבר איתו כדי לזמן, כמו שכתוב הפוסקים. על כן, כאמור המרגל אברהם, אם הוא רשע ועובר על התורה בפרסיה, בוודאי אנחנו נתחבר איתו לזמן, זה פשוט. אם עובר עבירות, אדם עובר עבירות בפרסיה, ושוב, לא אומר מותר, לא כמו תינוקות שנשבו של ימינו, אלא באמת עובר עבירות, יודע, וכן, ומלא מסתבר, אפילו אם ראו פעם אחת בפרסיה, שפקר בעבירה, גם כן אין לזמן איתו. זאת אומרת, מה שאומרים פה, עם הארץ גמור, מזמנים עליו, זה עם הארץ שהוא לא יודע, הוא לפעמים עושה עבירה בשוגג, עובר, הוא לא יודע, אבל מי שעובר עבירה במזיד, אפילו פעם אחת, אין מצטרפים ולא מצטרפים איתו לזימון, כן? יש פה דיון על גוי, הם מזמנים עליו, אפילו גר שמל ולא טבל, מל ולא טבל, הוא עדיין לא ישראל, אין מזמנים עליו, אבל גר גמור, מזמנים עליו, ויכול לומר, רבינו תם אומר, מביא פה הטור, רבינו תם לא היה מניח אפילו לגר גמור בארץ ישראל לברר ברכת המזון, שאינו יכול לומר על ההר שהנחלת לאבותינו. זאת אומרת, רבינו תם אומר, בחוץ לארץ גר יכול לזמן, כי הוא לא נמצא בארץ, אבל בארץ הוא לא יכול להגיד על ההר שהנחלת לאבותינו. יש פה קושיות, הבית יוסף מסביר שרבנו תם אומר רק שהוא יזמן בקול ויוציא את כולם ידי חובה בזימונו, אז הוא צריך לשנות מהדברים. למשל הבך אומר על שהנחלת לאבות ישראל ארץ ומדת טובה ורחבה, לא נחלת לנו, נחלת לאבותינו, נחלת לאבות ישראל ארץ ומדת טובה ורחבה. אבל אם הוא מזמן בקול ומוציא אחרים, אז הוא צריך לשנות, אז האחרים לא יכולים לצאת ידי חובה. אבל השולחן ערוך פוסק למעשה אפילו גר מזמנים עליו ומצטרף, ויכול לומר שהנחלת על אבותינו. כן, זאת השם, שנזכה לנחול את הארץ בקרוב.